תודה לראש העיר על דברי ברכתו. על הבמה יושבת תזמורת של כנרים. התזמורת מורכבת מנגנים הלומדים כינור באופן יחידני בקונסרבטוריון. ביום שני לפני שבוע הגיעו כאן מעל במה זו עשרות נגני כינור הלומדים במסגרת המודל המוזיקלי בבתי הספר בעיר. בשנת הלימודים הבאה נתחיל בהוראת צ'לו בבתי הספר לקראת הקמתה של תזמורת לקשת מלאה. היצירות המנוגנות על תזמורת הכנרים עובדו במיוחד לערב זה על ידי המנצחת טניה דיזו. התזמורת תופיע בשתי יצירות. היצירה הראשונה, הנושא הראשי מסימפוניה מספר 1 מאת יוהנס ברמס. היצירה השנייה, מקהלת הציידים, מאת המלחין קארל מריה פון ובר. טניה, בבקשה.